אני רוצה לבדוק את שעות העבודה שלי. ביום ראשון התחלתי לעבוד בשעה 9 וסיימתי לעבוד בשעה 9 בערב. סך הכל עבדתי 12 שעות, נכון? חישוב קל. אני עומדת בסך הכל שעות ומתחילה בסימן שווה, כמו כל פונקציה שלי, נכון? שווה, אני מבקשת לקבל את עד שעה, 9 בערב, פחות משעה, 9 בבוקר. שימו לב, גם יש לי את הצ'ופצ'יקה אדום שדיברנו עליו, הוספה והסרה של הערה. אנטר וקיבלתי תשובה 12 שעות. אני רוצה שתשימו לב שהתא שלי מוגדר כאן כשעה. בסדר? לשים לב. אחרת יצא לכם 0-0 כי הוא על מספר. אתם צריכים להגדיר את התא כשעה. אפשר להגדיר אותו כשעה עם שניות, בלי שניות. בסדר? אם אתם צריכים מספר עגול זה בהחלט מספיק. קיבלתי, אני מוודא באמת שמתשע עד תשע 12 שעות, אני רגועה, ממשיכה הלאה. אוקיי, ובאמת 10 עד 6.5, 8.5 שעות, תמיד יכולה לבדוק גם ברמה של להוסיף איזה רבע שעה. בסדר? רק כדי לבדוק את הנתונים שלי שהכל בסדר והכל עובד. נכון? קיבלתי שעה, ועכשיו אני רוצה להפוך את השעה למספר, למה? כדי שאני אוכל לחשב אותו. שעה כפול כסף, אני לא אקבל תשובה. אבל מספר כפול הכסף, אני כן אקבל תשובה. אני צריכה להפוך את השעה שלי למספר. אני עושה את זה באמצעות שווה, סך הכל השעות כפול 24 שעות ביממה. בסדר? 24 שעות. וקיבלתי 12.00. מה יהיה 8:30? 8.5. מה יהיה 7.25? רבע מ-100. רבע מ-100 זה נקודה 25. בסדר? בשעה יש לנו שעה שהיא סך הכל 60 דקות. במספר יש לנו סך הכל שהוא 100. חצי מ-100 זה 50. חצי משעה זה 30. רבע מ-100 זה 25. רבע מ-30 זה 15 דקות. בסדר? כמה כסף ליום קיבלתי? בצד שמאל אני לוקחת לי תא עזר, רואים כאן את התא עזר שלי? ונגיד ואני מקלידה בו 35 שקלים לשעה, אוקיי? 35 שקלים לשעה, אני רוצה לחשב את מספר השעות כפול הכסף, שווה 12 שעות כפול 35 שקלים. כשאני רוצה עכשיו לגרור ולקבל את שאר הנתונים, אני מקבלת 0. למה? כי כמו שהוא מתקדם על המספרים, ככה הוא מתקדם על התא עזר שלי. אני לא רוצה שהוא יעשה את זה. אני רוצה לקבע אותו, להשאיר אותו קבוע על תא K2. אני, אחרי שעשיתי את הפונקציה ובדקתי שהיא טובה ותקינה, אני מקבעת אותה. אני עומדת לפני K2, אוקיי? מחשבים מסוימים אני מקלידה רק F4, כדי לקבל דולר לפני העמודה ודולר לפני השורה, זאת אומרת מכאן אל תזוז, כאן תישאר, במחשבים אחרים זה function ו-F4. עדיין אפשר גם לסמן דולר לפני העמודה ודולר לפני השורה, בסדר? כן, יחד, או שתעשי shift ו-4, אז זה גם יצא לך דולר לפני ודולר אחרי. אני רק תצייני גם שבכללי אנחנו יכולים לשנות למטבע. נכון. זה לא יעזור כל מה שאתה עושה. צודק, אנחנו נשנה כאן את העמודה שלי למטבע, ונבחר גם איזה מטבע, אני בוחרת עברית. למרות שבינינו עדיף לקבל משכורת ביורו. אבל משהו אחר. אוקיי? כאן אני מבקשת לקבע את K2, ועכשיו אני גוררת לכל השאר. אז אם אני אקרא עכשיו, הבנת הנקרא, רק אקרא את הפונקציה שלי, F3 כפול K2, אני ממשיכה. ה-K2 תמיד נשאר, מה משתנה לי? השורות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עד שאני אמשיך, וגם את זה אני יכולה בעצם לגרור עד הסוף. כדי לקבל סך הכל כמה אני מרוויחה, אני אסמן הכל, אוקיי? אסמן הכל, אשאיר מקום לתשובה ואבקש סכום אוטומטי. עכשיו אם אני אומרת רגע, לא מספיק לי 5,241, אם אני אלך לבוס שלי ואני אגיד לו, אתה יודע מה, במקום 35 שקלים תן לי 36, האם זה יהיה משמעותי? כאן אני יכולה לבוא ולהגיד, רגע, לאן אני רוצה להגיע? אני אעלה לי ל-40 שקלים ואני אראה, אוקיי, כבר מספרים אחרים. בסדר? זה בשבילי, לחישובים שלי.